אני דפי. אני היום באה לחשוף את הסיפור שלי בערך בפעם הראשונה בחיי בציבור. אמנם לא עברת דברים קשים כמו החברים שהיו פה לפניי, ואני באמת מאוד מרשים אותי שהם מצליחים לבוא ולספר ולהיות כאלה חזקים. אז כל הכבוד לכם. אני בגיל 13 העברתי טיפולים פסיכולוגיים כל מיני סיבות כאלה ואחרות. תמיד הייתי צריכה לחכות שעה ומשהו עד האוטובוס חזרה הביתה כי גרתי בחור. חיכיתי לאוטובוס והיה לי עוד מלא זמן, ואני זוכרת מישהו מבוגר בשנות ה-30 או 40 לחייו התחיל לדבר איתי, אומר לי שהוא מכיר אותי מאיפשהו. המוח שלי צעק אליי אזהרות שלא ממש הקשבתי, אבל דיברתי איתו קצת. קצת שיקרתי על איך קוראים לי ומאיפה אני, אבל דיברתי איתו. הוא הציע לי לנסוע איתו לקריות עד שהאוטובוס שלי מגיע. סירבתי, אני עד היום לא מבינה איך ידעתי לעשות את זה. אבל כן, המשכנו לדבר והמשכנו לטייל ברחוב. במהלך ההליכה ישבנו על ספסל. הוא חיבק אותי וניסה לנשק אותי, ובקול חלוש הצלחתי לדחוף אותו הצידה ולהגיד לו שאני לא אוהבת שנוגעים בי. אבל המשכנו לטייל והוא ניסה להמשיך לחבק אותי וניסה להמשיך לנשק אותי למרות שאמרתי לו לא. בסוף הוא נכנס לשירותים ואמר לי לחכות לו בחוץ. איכשהו הצלחתי לקחת את הרגליים שלי ולברוח משם. אני עד היום לא יודעת איך. אבל כן, אולי זה היה משהו שנראה כל כך פשוט לאנשים מסוימים. אבל רק היום, פעם ראשונה, אני מצליחה לספר את זה בפומבי. לקח לי 7 שנים לספר את זה למישהו. רק שנה אחר כך גם הצלחתי בכלל לספר את זה לאנשים הקרובים אליי. אני לא מבינה למה יש את חוק ההתיישנות, שלוקח כל כך הרבה זמן לדבר על משהו שקרה לנו, על פשע כזה נורא. פשעים אחרים אין עליהם חוק התיישנות. אבל על פשע שלנו, על פשע שאנחנו לא מסוגלים לדבר, יש חוק שמונע מאיתנו לדבר ולהרים את קולנו. יש חוק שהורג אותנו פעם אחרי פעם, וגורם לנו להיזכר ולהיכנס להתקפי פאניקה או היסטריה, או לנסות להרוג את עצמנו כל אחד ודרך ההתמודדות שלו. אני מאוד גאה באנשים שבוחרים לספר, ומאוד מקווה שאנשים אחרים גם יוכלו לספר את מה שעבר עליהם כמה שיותר מהר.